ורוצה לעשות סרט לאירוע משפחתי, והוא רוצה להעביר את הסיפור. אנחנו יכולים לקחת את החומרים הקיימים האלה ולעשות מזה סיפור שיגיע לצופה ויתן לו את המסר של האירוע. זה יכולת לקחת דברים טכניים ולספר מזה סיפור. זה הערך המוסף של אולפני וידאו יצירתיים. להצעה מתאימה לעסק שלכם, תלפנו אלינו 058-760-8201. אולפני וידאו יצירתיים, בית יוצר לסרטי אירועים ותדמית.